בסדר גמור. קטן מחויב ואכפת לו מהקבוצה. איך הוא קיבל את ההודעה שלך לפני המשחק שהוא פותח? דיברתי איתו. פשוט מאוד. אמרתי לו, גם הוא לא התאמן כל השבוע הזה כמעט, ואין שום בעיה. ראיתם, גם הוא נכנס והיה בסדר גמור. הפנדל זה יכול לקרות לכל אחד, גם אני החמצתי פנדלים. יש מאמן, והוא קובע את ההרכב, אני צריך לקבל את זה כמו כל שאר השחקנים. אני מאוד אוהב את ראובן, מאוד מכבד אותו. כל החלטה שלו, מה שהוא יגיד מקובל עליי. אני חושב שמעבר לזה, ספק שהאכזבה שלנו היא גדולה היום. אני חושב שאנחנו צריכים להפנים, כולנו, שמכבי חיפה היום היא קבוצה תחתית לכל דבר. עם כל הכבוד, המועדון הגדול שלנו, אנחנו קבוצה תחתית. אנחנו צריכים להפנים את זה, ואנחנו צריכים להסתכל על דברים אחרת. לכל משחק להגיע ולהילחם על החיים שלנו. כי המיקום שלנו בטבלה זה כמו שאנחנו נראים על המגרש. אנחנו נראים לא טוב, אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו טוב טוב, לבוא ולסדר את הדברים. אנחנו לא רגילים להיות בסיטואציה הזו, אבל זה הזמן שלנו, להיות גברים. לחבר את הקבוצה, לחבר את החדר הלבשה, לבוא ולסדר את הדברים כמה שיותר מהר וכבר להתכונן למשחק הבא. ברור שהסיטואציה הזו היא לא פשוטה ולא קלה מבחינתנו, אבל אנחנו הבאנו את עצמנו למצב הזה, ואנחנו נצטרך להוציא את הקבוצה הזו מהמצב שהיא נמצאת בו היום. המצב הוא לא טוב. תראה, אני לא חושב שזה הזמן להיכנס לפרטים עכשיו. אין ספק שכל מה שיגידו וכל מה שתגיד, הכל נכון. ברגע שמכבי חיפה נמצאת במצב שהיא נמצאת בו כמו היום, וכמו שהיא נראית, כל מה שיגידו זה נכון, אנחנו לא יכולים להתווכח על שום דבר. אנחנו נצטרך, כמו שאמרתי, להתחבר ולבוא ולסדר את הדברים כמה שיותר מהר, כי עוד פעם, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו קבוצה תחתית לכל דבר. להיכנס לפרטים זה לא הזמן עכשיו. אנחנו נצטרך בתוך הקבוצה, כמו שהיו תקופות טובות, ויחזרו להיות תקופות טובות, שידענו לשמור דברים בפנים, גם את התקופות הפחות טובות. אנחנו בתור קבוצה נצטרך לדעת להיות משפחה, לשמור על הקבוצה הזו כמה שיותר, לשמור על חדר הלבשה ולהוציא את הקבוצה הזו ולהחזיר את הכבוד של המועדון, את הכבוד של האוהדים, את הכבוד שלנו, השחקנים, כמה שיותר מהר. קודם כל לא הייתי בלחץ, החמצתי פנדלים גם שפתחתי בהרכב, בטוח שאני גם אחמיץ עוד פנדלים. זה כדורגל, אין מה לעשות. צריך לדעת להתמודד גם עם זה. אני אגיד לכם גם מקודם, כל מה שרובן אומר מבחינתי, אין לי שום בעיה עם זה. אני אוהב את רובן ומחבל את רובן, וכל מה שהוא אומר מקובל עליי. זה היה ככה מההתחלה וזה היה ככה עד הסוף. במחצית הראשונה היה לנו סב שבירה נמוך אחרי השער הראשון שספגנו, ואחר כך ספגנו את השער השני, למרות שהייתה לנו מחצית טובה, אבל אי אפשר בכלל לדבר על דברים חיוביים כשמפסידים 3-0. הגשנו, באנו, אבל טעינו. טעינו בצד אחד לחצנו את הפועל תל אביב, הנענו את הכדור, אבל הם יצאו למתפרצות במחצית הראשונה והצליחו לרבוש שני שערים. אנחנו לא התמודדנו טוב עם המתפרצות שלנו. שמצב שלנו שהחמצנו כן קיבל כדור פה בעת השוער עדה, ואחר כך ספגנו את השער הראשון. אבל עזבו, שהפסד 3-0 זה מאוד מאכזב. זה דומה מאוד המשחק היום ל3-4 המשחקים הראשונים ששיחקנו בהם טוב והפסדנו. הייתה לא מעט מידה של נאיביות במשחק שלנו. כל הזמן משנה ומשנה. אני אמשיך לנסות ולשנות ולהמשיך להאמין עד שנמצא את הפתרונות. אני אמרתי, תמיד אני אומר, כל התוצאות הלא טובות מבחינתי זה אשמתי. אבל אני ממשיך להאמין ואמשיך לעשות הכל כדי לתקן את זה.